כן, אבל עכשיו הוא ישתוק. אבא, איך עולים לגג? אבל אבא, איך עולים לגג? אבא, תעלה אותי לגג! תביא לי מספק! יונתן, אל תדבר ככה. מי אתה חושב שאתה בכלל, יא בן זונה, יא בהמה? אבא, יא מזדיין, איך עולים לגג? לא עולים לגג, קיבינימט, אין לכם לעלות לגג. לא עולים לגג. שקט! לא פה! שקט! למה יש לי שני אבא? לא רוצה שני אבא. אני רוצה אבא אחד. אין לך אבא, סבבה, אין לך אבא. תגיד, אמא, איך עולים לגג? איך עולים לגג? אני יכולים לגג. לא, תביאו שתיים שש. הדמות שלי נפלטות. אבא, קיבינימט. אבא, אבא, אבא! איך עולים לגג? כן. מטפסים במדרגות. אבל מטפסים יש סולם, במדרגות. אבא, יש אתה רוצה? סולם. הנה, אתה על גג. בוא נפיל אותך, בן סולם. אבא, די, אני לא רוצה למות. אני קופץ מהגג. אבא, איך עולים לגג? איך עולים לגג? ביי דולב. אני רוקד סמבה. אני רוצה לגג. איפה הגג? די לשמור מדיות. יואו. איך עולים לגג? לשמור מדיות, אמת. שמרת מדיה. שמרת מדיה. אני רוקד סמבה בשנייה. איך עולים לגג? יואו, דרור, לא רואים את זה פה בבית, אני חייבת לצלם אותך עושה את זה. עולים לגג. איך עולים לגג? איך אבא? ברגע זה אתם יכולים לראות את יונתן מתפגר, כי אינו יודע איך עולים לגג. טוב, אני על הגג. אתה רוצה שנהרוג אותך בדרכים אחרות? לא, אני רוצה לקפוץ את הוא היה בגג. מפיל אותי. הוא היה מפיל אותי. אתה יודע אם זה וידאו? כן. טוב. אני רוקד סמבה בשלישית. איך עולים לגג? דרור, בבית. חייבים לצלם את זה כי פה לא רואים, סבבה? בוא ניפול מהגג יחדיו. גם אני לא, אני רוצה לבד, אני רוצה שאבא יהיה איתי. 3, 4. לא נפלתי. כולם תגידו ביי למצלמה. לא רוצה. ביי! ביי!